שותן לי משהו. אני רוצה להביא לך משהו. עם לייט מי. מרומם רוח. כן. יאללה. חידוש ההתיישבות בחבל עזה זה חזון. זה חזון. הגיע הזמן להגיד את המילים הללו. אנחנו רוצים ליישב את עזה ולהפוך אותה לחבל ארץ בשליטה יהודית. מה זה? בלי התיישבות אין ביטחון. וללא ביטחון, תושבי עזה יסרבו לשוב לבתיהם. למה היא תמיד כאילו כמעט בוכה? למה? כי היא מתה מהגאולה. היא מת, תחשבי. קודם כל זה מרגש. מרגש, אתה קרוב לגאולה, אז זה תכף מגיע. ואתה יכול לתרום גם אתה לזרז. זה כמו, איך קוראים לה, בבא לידה? מי? שמזרזים לך לידה, איזה חומר נותנים? פיתוצין. אז ארסון מלך היא הפיתוצין של המשיח. היא תכף מגרשת 2 מיליון איש, היא שמה יישובים חדשים, וזה החזון!